Tous les vendredis à 13h30, vous avez rendez-vous avec votre animateur. In the Mix avec Frankie Perez. In the Mix avec Frankie Perez. 26 minutes de musique israélienne non-stop. Vas-y Frankie, c'est bon. Bienvenue à vous toutes et vous tous, c'est In the Mix. 26 minutes de musique ininterrompue en provenance de... Absolument. C'est parti. חיים קשים
בורחת לדולום לפגוש את אלוהים. תגידי מה קורה לך, אני שואל אותך, אז רק תעני. מה קורה לי? משוגע, לא נרדמת, לא יודע. מה קורה לי? משוגע, לא נרדמת, לא יודע. מה קורה לי? משוגע, משוגע, משוגע. מה קורה לי? משוגע, לא נרדמת, לא יודע.
music from Tel Aviv with Frankie Perez. אני חוזר לעניינים, בחוף שלנו כולם נהלים, בנים על הבנות אשר בנים על הבנים. תקחו את זה יותר קרוב, בים הזה אני מצוב, מסתכלת בלי לחשוב, משחק אותה בקטע זה עושה לך טוב. ואם אהבת את השיר שלנו, חכי שתשמעי את השיר שלנו, ידענו על בטוח שזה בנקר. סטטיק ובנלים רן דנקר. אתה מלכה של הקיץ והכתר נגד ים, בדוק שמאמא תרגיש. אם את מסמרה ערב אז אני דק פטיש, לאף אחד אין הצעה טובה, פשוט מזל ביש, מזל ביש. חרוב על דולפין? כן, דדה רוצה למצוא קריש, דג חריף, לא מפיל תפי, זה לא טעים. מצאת צדיק, לא מצאת סתם איש, לא אמונים, עליתי על הגל לבד קפיל. ואם אהבת את השיר שלנו, חכי שתשמעי את השיר שלנו, ידענו על בטוח שזה בנקר. סטטיק ובנל עם רן דנקר. אתה מלכה של הקיץ והכתר בגד ים, הניצמות של המים עלייך זה משלוח. המלכה של הקיץ והשמש לא פוחם, רק איתך אני רוצה לראות אותך ולהגיש כמו מי דן דן
הגיעו כל הצוות לעשות את לשונה ווואלה איזה סרט יש אוויר הצמרת כי יש לי יום הולדת זה פעם בשנה כמה אנשים אני הזמנתי כמה מתנות אני קיבלתי Hola.
כאן שומע את הלב שלנו איך שנקרא Perez et sa Dream Team. La signature musicale des plus belles réceptions.
après avoir enflammé les plus beaux dancefloors américains. De retour des États-Unis pour la réussite de votre événement. En France ou en Israël. Get ready. Info et dispo 01 41 43 25 05. 01 41 43 25 05. Et sur frankyperez.com.